Showdown! Showdown! Yeah! Yeah! Someone's watching over you when your faith's coming down in an acid rainstorm. The answer lies in front of you. 19-50, פסטיבל שואודאון, הוא קורא בפאקינג מועדון המוסד. הוא מועדון מטורף, כאילו, עם מלא קומות, ויהיה מלא לעדות מטורפות. יופס איידי, אורקו, אנחנו, ליפוי ריוויו, מידנייט פיקוקס, קורקס, אריאל דה ליון, יגאל אנדואס. Showdown! רגע, לא. Showdown! Yeah, baby.